תגיד לי למה אתה שותק כל כך? אני רואה אותך, אתה לא רגוע. נוסע עליך עולם שלם בפנים, אבל מבחוץ אתה נראה רגיל. כמה עוד תסחוב את זה לבד? כמה תנסה להיות חזק? יש רגעים שמותר גם להישבר, זה לא אומר שאתה מוותר. השם איתך גם כשקשה לך, גם כשנראה שאין מי שמבין אותך. יש מי ששומע כל תפילה שלך, גם אם אתה לא רואה הוא איתך. השם איתך, אל תפחד, גם אם נפלת אתה לא לבד. עוד רגע קטן והלב יתחזק, כל מה שעובר עליך בסוף מתחבר. אתה לא צריך להוכיח כלום, לא לעולם ולא לאף אדם. הדרך שלך היא רק שלך, וגם אם קשה אתה מתקדם. יש בך כוח שאתה לא רואה, גם כשנדמה שזה כבר נגמר. דווקא ברגעים הכי נמוכים אתה הכי קרוב לשם יתברך. ואם אתה עייף תעצור לנשום, לא הכל חייב לקרות היום. יש מי שמכוון כל צעד שלך, גם כשאתה מרגיש לבד בעולם. השם איתך, תרים את הראש, גם אם עכשיו הכל נראה מטושטש. הדרך שלך עוד מלאה באור, ואתה הרבה יותר ממה שאתה חושב. השם איתך, אל תישבר, גם אם קשה אתה לא מוותר. עוד רגע קטן וזה מתהפך, והלב שלך שוב מתחזק.